אני החייל גלעד, בן נועם שליט, וכלוא אצל כתב אל שהיד עזדין אל קסאם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חברי בצה"ל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מידרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצה"ל בעניין שלי ואי היענותם לדרישות כתב אל קסאם. זה ברור שהם חייבים להיענות לדרישות אלו בכדי שאני אשתחרר כבר מהכלא, ובמיוחד שאני הייתי במבצע צבאי מתוך הוראה צבאית ולא הייתי סוחר סמים. וכמו שיש לי הורים, אמא ואבא, גם לאלפי העצירים הפלסטינאים יש אמהות ואבות שחייבים להחזיר להם את בניהם. יש לי תקווה גדולה בממשלתי שתתעניין בי יותר ותיענה לדרישות אל מג'הידין. הרבת גלעד שליט.